בוקר טוב עם ישראל, יום שני לסדר פרשת כי תישא זיתנו. זיתנו, אומרים חז"ל מה זה זיתנו? כמין מטבע של אש הראה לו הקדוש ברוך הוא למשה. באמת? סך הדבר הזה צריך הבנה. מה זאת אומרת הראה לו כמין מטבע של אש? למה צריך להראות מטבע של אש? מה זה תרם להבנתו של משה רבנו בעניין התרומה? אלא ודאי רבותיי שבאמת צריכים לדעת שהרי כל העניין של ונתנו איש כופר נפשו לשם, כופר על מה? כופר הזה בא ככפרה על מעשה העגל. באמת דבר זה תימה. איך? מטבע של אש, מטבע יכפר על מעשה העגל? על זה הראה הקדוש ברוך הוא למשה מטבע של אש. הפעולות שלנו כאן למטה נראים כפעולות קטנות. מטבע, פעולה קטנה של מצווה. זו מצווה שהיא נראית כקלה בעולם הזה. חז"ל לימדונו שאפילו שירא מצווה מעכבין את הפורענות. כל שכן מצווה עצמה, וואה, אין לשער ואין לתאר גודלה ומעלתה למעלה בשמירום. על זה רק השבחו למשה רבנו, מטבע של אש. שמה? תראה לעם ישראל, תסביר להם, כי תרסה את ראש בני ישראל, תרים להם את הראש למעלה ותראה להם מה הפעולות הקטנות שלהם כאן למטה בעולם הזה. פועלות למעלה. לפעמים אדם חושב, מה הצדקה תציל ממוות? מה יכולה מטבע הזו להועיל לי? אני חמוסן. מה אפשר לעשות עם מטבע קטן? כי זו פעולה גדולה במטבע כל כך קטן שם למעלה בשמרו. אנחנו יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה באמת לדעת להעריך את המצוות נכונה בעולם הזה. ואז נזכה בזה ובבר.